היי, אנחנו ביום מספר 15 של האתגר 30 יום לפסח. אנחנו בדיוק בחצי, זה מאוד מרגש. אני חושבת שמי שמתלווה אליי לדבר הזה, למסע הזה, אני מניחה שאתם כבר מרגישים שינוי, אם זה במצב רוח, ואם זה בחוזק שלכם, ואם זה בכלל להבין מה אנחנו עושים ולהכיר את התרגילים וכבר להרגיש חלק מהעניין הזה. וזה מדהים, 15 יום זה לא צחוק, זה באמת כברת דרך. אז כל הכבוד, ואני אומרת את זה באמת מכל הלב, ואני יודעת מה זה דורש ומה זה מצריך מכם ביום יום. וזה משמח אותי, ואני מקווה שתמשיכו ככה ותיתנו איתי בראש עד היום ה-30. ואל תדאגו, אחרי זה כבר יהיה משהו, אז לא לדאוג. משהו שרציתי להגיד לכם היום. אנחנו היום משתמשים, כמו שאמרתי לכם אתמול, במשטחי החלקה כלשהם. זה יכול להיות שני דפים, פשוטים לגמרי. זה יכול להיות משהו שהוא מבד, פוליאסטר כזה, ניילוני. כל דבר שיתגלש לכם טוב על הרצפה יהיה נהדר. אנחנו צריכים שניים. זאת אומרת, אם לקחתם איזה מכנסיים ישנים, או לא ישנים, ואחרי זה תעשו להם כביסה, אז אתם יכולים פשוט לקחת עוד אחד, כי אנחנו צריכים אותם זו. אני רוצה לציין פה משהו לגבי העניין הזה של האביזרים. כמו שאלנו אתמול את החבל, מחר יהיה לנו כדור, שאני אדבר עליו גם בסוף האימון. לא צריך הרבה. בשבילי באמת להיכנס לכושר, ובשביל להגיע לתוצאות שאתם רוצים, אתם לא חייבים שיהיה לכם מלא כסף וללכת לחדר כושר. מי שעושה זה נהדר ובכיף, אני לרגע לא מזלזלת בזה. חושבת שכל אחד צריך למצוא את מה שהוא באמת יכול לעמוד בו, מבחינת, ברור שמבחינה פיננסית, אבל גם מבחינת רצון. כל דבר שמתאים לכם, עופו עליו. אם זה קיקבוקסינג, ואם זה חדר כושר, ואם זה ריצה בים, כל דבר שאתם מרגישים שאתם יכולים להתמיד בו, תלכו איתו. אני רק אומרת שבשביל להיכנס לכושר לא צריך כלום. צריך רצון, צריך מוטיבציה. צריך שתי ניירות A4. כאילו, צריך חתיכת חבל או איזה כדור ישן. באמת, ובאמת שזה מספיק. כי אני אומרה לכם פה ורסיה של תרגילים שהיא אינסופית. קיר יכול לשמש לכם כלי מדהים, אנחנו נגיע לזה בהמשך כשקצת נתקדם, אבל באמת, הגוף שלכם יש לו משקל, המשקל הגוף שלכם הוא בפני עצמו כלי מדהים. התרגילים האלה לא רק שהם יעבדו לכם גם על הכוח ועל האירובי, גם על הגמישות, יש המון תרגילים שבגלל שאנחנו משתמשים בגוף שלנו, אנחנו מותחים את קצה הגבול שלו, אנחנו עובדים מתוך מקום של שריר שהוא גם גמיש, לא רק שהוא חזק. אז לא צריך הרבה, זה מה שאני אומרת, וזה מצטרף לרשימה הזאת של אין לנו תירוצים, אז אין לנו תירוצים. אז בנימה אופטימית זו, אנחנו ניקח את הניירות שלנו ונתחיל באימון. אותו פורמט, 40 שניות של עבודה, 10 שניות של מנוחה, 6 תרגילים, 5 דקות בלבד, שאתם תעשו מינימום פעמיים הפעם, ואנחנו מתחילים. אז יש לנו 10 שניות של מנוחה. כן. והתרגיל הראשון שלנו, נניח את הדפים בצד, התרגיל הראשון שלנו הוא ג'אמפינג ג'קס, מה שנקרא צ'סט אופנר, ופותחים את החזה, אז הידיים באות קדימה, ואני פותחת אותם אחורה. זה אחלה חימום גם בשביל הכתפיים, השרירים של החזה, ובכלל להעלות קצת את הדופק, אז בימים שאתם, מה זה בימים? לפני כל אימון, אתם לגמרי יכולים לעשות את התרגיל הזה גם. ולסגור. חוטב, ואני כמה שיותר אחורה וממש תרגישו את המתיחה הזאת של החזה, של הכתף הקדמי. יש לנו עוד 8 שניות. לסגור את הרגליים עד הסוף, להגיע עם הידיים. עד אחת לשנייה. ממש לגעת בידיים. אוקיי, זה עובד. תרגיל הבא שלנו, אנחנו לוקחים דף אחד. ומניחים עליו את הרגל, ואנחנו ממצב של רגליים סגורות, אני לוקחת את הרגל רחוק הצידה, אוקיי, בקו המקביל לרגל השמאלית, ואני פותחת את הפיסוק עד הסוף וחוזרת חזרה לעמידה. מהצד זה נראה ככה, זה ממש כמו סקווט,
על רגל אחת. אז אני לוקחת את הטוסיק לאחורה, גב שאני נשאר ישר, הרגל שלי מתרחקת כמה שיותר, אני נשמת פה על העקב, אני לא עושה את זה. אני נשמת פה חזק לכיוון העקב, ומחזירה את הרגל חזרה. שוב, רגל שמאל, נשארת על הרצפה, הטוסיק הולך לאחור, נשקל על העקב, אני פותחת, וחוזרת חזרה. אנחנו עוד מעט נגיע גם לצד השני, אבל כרגע אנחנו נעמוד על שני הדפים שלנו, אנחנו נעשה mountain climber, אבל מתגלש. הידיים על הרצפה, ואני מביאה ברך אחרי ברך, לפנים, שהגב שלי ישר, והרגליים שלי פשוט מתגלשות על הרצפה. העבודה פה היא עבודה חזקה של הבטן, אני משאירה את הראש בקו של הגב, ואני מנסה להתחיל להגביר את המהירות כמה שאפשר, ופשוט מתגלשת כאן הרצפה. עוד 10 שניות. גב ישר, לא לשכוח, לא לעבוד פה. להוריד את הגב. להחזיק את הבטן חזק. וסיימנו. תגליצ'ו אחד הצידה, ועכשיו אנחנו עובדים עם רגל שמאל. זה אומר שרגל ימין הפעם נשארת על הרצפה, ואני פותחת את השמאל. רחוק וחוזרת. רחוק וחוזרת. שוב מהצד, זה נראה ככה, לא לעבוד פה. זה לא זה. זה ממש עם הטוסיק אחורה. ואז אני פותחת את הרגל, וחוזרת כשאני נשענת על העקב, פה. ממש מתגלת שם הרגל הצידה, הבטן חזקה. העבודה שלי פה היא לא רק מהרגל, היא גם מהבטן. הבטן עוזרת לי להתרומם פה חזק למעלה. ואני נשענת על העקב. לשלוח חזק את הטוסיק אחורה, לא לשכוח את זה. 3, 2, הסיבה היא שאני לא רוצה שאתם תשענו גם כדי לא להעמיס פה חזק על הברך שלכם. יש לנו עכשיו שכיבות צמיחה. 3, 2, 1. שתי הידיים שלי על הנייר, אוקיי? אני מקווה שאתם תראו את זה. אני יורדת פעם אחת, נשארת פה למטה, ושולחת את היד הצידה, וחוזרת חזרה, ושוב עלה למעלה. אפשר את אותו דבר לברכיים, אז לא להיבהל. לרדת פה. לשלוח את היד ימינה, ולחזור חזרה. שוב, נמוך, להישען, לשמור על הגובה, לא לרדת פה לרצפה, לשמור על הגובה של האגן, לפתוח את היד, לחזור חזרה, ואז לדחוף למעלה. אנחנו עובדים פה ממש חזק מהיד האחורית, לשלוח, מקווה שהצלחתם לראות את זה. והתרגיל האחרון שלנו, אוקיי, הוא נחמד. אני מניחה שוב. את שתי הרגליים על הנייר, עושה את זה מהצד, אני מקווה שאתם רואים. אני בפלנק, מושלם, לא להוריד את האגן ולא להעלות אותו מדי. יאללה, ללכת. סיימתי, ועכשיו אני חוזרת לאחור. הכל שאלה, שכמה מקום יש לכם. כי אני יכולה ללכת לטיול, בדוגמה. לא בטוח שתראו אותי, אבל אפשר לטייל לאן שאתם רוצים. כל עוד, האגן שלי לא מתנדנד, אני עובדת עם אגן מרובה, אני הולכת קדימה. לאחור. הבטן חזקה, היא עובדת פה חזק מאוד. יש לי עוד 8 שניות. על חצית הימים. לאחורה. לא בא לי להפסיק. אבל זה נגמר. כל הכבוד. זה היה סיבוב אחד, אני מזכירה. נחזור לפחות על עוד אחד. מחר אנחנו צריכים כדור. כל כדור שיש לכם, כדור סל ישן, כדור רגל ישן, גם אם אין בו אוויר, אפילו יותר טוב, אם הוא קצת מרופט כזה, כל מה שיש לכם. וגם אם אין לכם כדור, אל תרוצו לקנות, זה בסדר, אנחנו נסתדר גם בלי הכדור, לכל דבר שאנחנו עושים פה, יש 1,001,000 ורסיות, כמו שאתם רואים, אז אין צורך ללכת לקנות במיוחד את הכדור, וזהו, אז אנחנו נתראה מחר, ליום ה-16 שלנו. ביי, תלחצו פליי עוד פעם. Bye.